בגלל זה יש את הקונספט הזה שנקרא ביינינג, אוקיי? זה החלק המשמעותי ש-WCF בעצם מאפשר. והשלישי זה הקונטרקט, שאומר מה אנחנו מדברים, אוקיי? מה ההודעות שלנו. למשל הקונטרקט במקרה שלנו זה היה המתודה אחת שנקראה choose movie for me, אוקיי? זה בעצם החוזה, אני מקבל אינט וסטרינג, שזה השני יציאה והשחקן, ומחזיר סטרינג. אוקיי? אז קונטרקט זה החוזה. אז האדרס והקונטרקט זה משהו שהיה ב-SMX אבל הביינינג זה החלק המשמעותי. שיצר את ההחלבה ובעצם את כל הקונספט הזה של ה-ABC ב-WCF. ולעטיפה של שלושת הדברים האלה קוראים Endpoint, אוקיי? אז Endpoint אמרנו זה ABC שיודע לאפיין איזושהי נקודת קצה שאפשר לפנות אליה בקבלת שירות מסוים, אוקיי? אז עכשיו בואו נראה איזשהו דמו שבדמו הזה הדגש שלי מבחינתי זה לבוא ולקחת את זה צעד צעד, אוקיי? לכתוב ממש בצעדים קטנים WCF Service מההתחלה, אוקיי? בלי ויזרדים, בלי נקט-נקט, ממש כל צעד בנפרד. אז בואו רגע נסגור את הדברים שכבר עבדנו עליהם, בואו נסגור גם את הקלאסים, שלא נתבלבל. אז בואו נתחיל, נעשה פרויקט חדש, New Project, ונעשה Council Application, אז בואו נקרא לזה Movie Selector WCF Service. Okay, כותבים את צד ה-Service. אז שימו לב באמת עשיתי Council Project בצורה הכי uh, כללית שלו. זהו. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? דבר ראשון, בגלל שאנחנו רוצים לעבוד WCF, אנחנו צריכים להוסיף את האסמבלי אוקיי, okay, שמאפשר לנו בעצם לכתוב ב-WCF, שנקרא System.ServiceMודל, אז בואו נוסיף אותו. אוקיי, okay, System.ServiceMודל, וברגע שהוספנו אותו, יכולים להתחיל לעבוד. טוב, אז מה אנחנו רוצים? דבר ראשון שאנחנו רוצים לבוא ולהגדיר, זה את החוזה שלנו אוקיי okay? אינטרפייס שבו אנחנו מגדירים מה המתודות שאנחנו הולכים להחצין בסרוויס שלנו אז בואו באמת נרשום את האינטרפייס אוקיי okay? iMovie Selector אוקיי okay? זה יהיה האינטרפייס שלנו והמתודה שתהיה לנו זה String ChooseMovie for me אוקיי okay? ואמרנו שנקבל פה את ה... בואו נחסוך לעצמנו קצת נעשה איזה copy-paste, אוקיי okay? בואו ניקח את זה וזה בעצם הפרמטרים שאנחנו מקבלים באינטרפייס שלנו. הלאה, מה שאנחנו עכשיו רוצים לעשות זה ליצור איזשהו קלאס שמממש את האינטרפייס, אוקיי? אז אנחנו כלפי חוץ נחשוף את זה, ואנחנו רוצים את המימוש של הדבר הזה, שאוקיי? שזה מה שבאמת נקרא לו בסוף הקוד שצריך לרוץ בפועל. אז לפני שנעשה את זה, אנחנו רוצים להצהיר, אוקיי, ל-run time, ל.net, שאנחנו בעצם רוצים להחצין את האינטרפייס הזה בתור סרוויס. אז איך אנחנו עושים את זה? נבוא ונשים אטריביוט שנקרא Service Contract, אוקיי? Okay, בואו ניתן לאינטליסנס להשלים לנו את זה ל -using הנכון, אוקיי? Okay, לעשות U�ינג לדבר הזה. אז אנחנו רוצים להשתמש באטריביוט שנקרא Service Contract, ובעצם מה שהוא אומר, הוא אומר הדבר הזה, האינטרפייס הזה הולך להיות מוחצן כ-Service. באותו אופן, אנחנו לא חייבים כל מתודה באינטרפייס להחצין, ולכן בגישת ה-opt-in, שאומר מה שאני רוצה להחצין אני אומר במפורש, אנחנו צריכים לשים פה Operation Contract, אוקיי? Okay? שאומר שאנחנו רוצים להחצין את המתודה הזאת בסרוויס שלנו. עכשיו הגיע הזמן שאנחנו נכתוב את המימוש, אוקיי? Okay? אז איך אנחנו קודמים מימוש? זה ממש באמת לכתוב איזשהו קלאס, אוקיי? Okay? שנקרא לו Movie Selector Service, שירש מ-iMovie Selector, אוקיי? Okay? בואו ניתן פה לדבר הזה לייצר לנו את המימוש הריק. ובמקום uh, לא באמת נכתוב את המימוש, פשוט נעתיק אותו ממה שכבר אנחנו ראינו לאורך הדוגמאות, אוקיי? Okay. ובמובן הזה, בואו נרחוק גם את ה-region, לא באמת צריך אותו. עכשיו יצרנו עצמנו מימוש ל אוקיי? Okay. תרשו לי רגע ברשותכם, אני אוסיף רגע את הרי שרפר כדי שנוכל לעבוד טיפה יותר מהר כשאנחנו כותבים את הקוד, כי זה קצת מעייף שאין אינטליסנס. אוקיי okay, אז חזרנו עם הרי שרפר ועכשיו מה אנחנו רוצים לעשות אז יש לנו את הקונטרקט את האינטרפייס שמחצים לנו בעצם את הסרוויס ואת המימוש שלו ועכשיו אנחנו רוצים להרים את הסרוויס הזה באוויר אז ב-SMX היה לנו את הכלי הנחמד הזה שראינו פה את הסימן הזה שעדיין חי לנו מההרצה הקודמת אוקיי okay, אפשר באמת להוריד אותו היה לנו את הכלי הנחמד הזה שידע כאילו כשאנחנו מרימים ווב סרוויס אז הוא כזה הרים לנו איזה מין מעטפת חמודה שאפשר להריץ בה ולבחון את הווב סרוויס שלנו ב-WCF עשו משהו קצת יותר נחמד יצרו לנו ממש קלאס, אוקיי? שהקלאס הזה יכולים להשתמש בו ולהרים בעזרתו סרוויס. אוקיי? אז זה קלאס שנקרא סרוויס.הוסט, אוקיי? ובשביל שננקה אותו כבר ביציאה אנחנו נעשה לו יוזינג, אוקיי? ונעשה ניו סרוויס.הוסט וניתן לו בעצם טייפ אוף של הקלאס שמממש את הסרוויס שלנו, אוקיי? שהוא ידע שהוא צריך להרים את הסרוויס באוויר, אז הוא צריך בעצם להרים אותו על ידי עם הקלאס שמממש אותו. אוקיי? Okay. אז יש לנו את ה-host ובואו נעשה לו open, אוקיי? Okay, וסתם בשביל להיות מסודרים נעשה לו פה close בסוף, וניתן פה איזשהו console write line אם ה-open הזה עבר כמו שצריך, נרשום פה service is up, אוקיי? Okay, ובשביל שלא מיד יקרא ל-close ויסגול לנו את הסרוויס, אז בואו נשים פה איזשהו read line כדי שלא יסגול לנו את הסרוויס. אוקיי? Okay. אז פה אנחנו בעצם מרימים את הסרוויס שלנו, יש לנו את החוזה, את המימוש שלו והכל טוב ויפה. עכשיו, אנחנו רוצים בעצם לבוא ולהגדיר את כל ה... אותו address, ביינינג וקונטרקט. לא אמרנו פה באף שלב, איך פונים לסרוויס שלנו, מה הכתובת של הסרוויס שלנו וכולי. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יוצרים פה קובץ קונפיגורציה, אוקיי? Application Configuration File, ומתחילים פה להגדיר את WCF. עכשיו, אפשר להשתמש פה, יש כלי מאוד נחמד שמאפשר לנו לקנפג את הסרוויס שלנו. אבל בשביל שנוכל באמת ללמוד ממש פעם אחת לראות את זה לעומק, אנחנו ממש נערוך את ה-XML ידענית בעצמנו. אוקיי, okay, אז בואו נתחיל. יש לנו את הקטע של ה-configuration, אוקיי, okay, שזה אומר שאנחנו רוצים לערוך קונפיגורציה ב-config, ועכשיו אנחנו רוצים לערוך קונפיגורציה WCF. מה אנחנו עושים? פותחים פה איזשהו קטע XML, ואומרים שאנחנו רוצים לערוך קונפיגורציה במרחב הזה של System.ServiceMודל, אוקיי? Okay? בתוכו, אני רוצה להחצין איזשהו סרוויס. אוקיי, okay, לכן אני הולך לסרוויסס, ובו אני רוצה להחצין איזשהו סרוויס, אוקיי, okay? ובתוכו אני רוצה אה, ליצור איזשהו end point, אוקיי? Okay? אז זה ככה השלד. עכשיו, איזה סרוויס אני רוצה להחצין, אני צריך לתת לו שם, ומה השם של הסרוויס, אז השם הזה הוא ה-full qualified name, אוקיי? Okay? זה מה שנקרא... בדוטה זה מה שנקרא ה-Namespace עם השם של המתודה שמממשת את הסרוויס, אוקיי? אז מה זה אומר? השם של הסרוויס שלי, ה-full qualified name שלו, זה ה-Namespace עם השם של הקלאס שמממש את הסרוויס שלנו. אוקיי, זה שם הסרוויס. עכשיו ב-end point אני אמרנו צריך לתת address, נכון? צריך לתת binding וצריך לתת contract אז בואו נתחיל, ניתן אחד אחד. מה נרשום באדרס? מה שאנחנו רוצים, אוקיי? בתוך אותו מחשב בואו נעשה למשל local host ופה 9876 ונעשה למשל eh, movies corp, סתם השם של החברה, slash movie selector service, אוקיי? זה יהיה הכתובת שלנו. מה הביינינג? אז פה יש לנו הרבה מאוד אופציות, אוקיי? ביינינג זה מילה שמורה, אין פה, אני לא יכול סתם לכתוב מה שבא לי. אוקיי, okay, במקרה הזה אני משתמש באופציה שאני פשוט זוכר את השם שלה, זה basic HTTP Binding, שזה באמת גישת HTTP בסיסית כמו שראינו ב-ASMx, אוקיי, okay, אחרי זה נראה שאפשר לגשת כמובן בעוד פרוטוקולים, וקונטרקט, אוקיי, קונטרקט זה אותו חוזה שאני, בין ה, שהקליינט והסרוויס מדברים בו, אוקיי, okay, זה מה שאני מחצין החוצה, אוקיי, אם סרוויס פה זה המימוש, פה זה מה החוזה שאני מחצין, זה הקונטרקט, אוקיי, okay, והחוזה זה האינטרפייס. ולכן מה שאני צריך לתת בקונטרקט זה ה-full-qualified name של האינטרפייס שלנו, לכן מה שאני עושה זה לוקח את ה-namespace ועושה נקודה האינטרפייס. interface אוקיי? זה שמה, מה שאני שם פה בקונטרקט. וזהו, וזה בעצם ככה ההגדרה הבסיסית של הסרוויס. service אוקיי? עכשיו, רק בשביל לעשות איזשהו משהו uh, כבר עכשיו לחסוך הלאה, בתוך סרוויס אני יכול להגדיר ב-host, אוקיי? מה שנקרא base address. Okay, אוקיי, רגע נחזור לכאן, בייס אדרס, מה זה בייס אדרס? תכף נראה כי כשאני רוצה להחצין אני רוצה להחצין סרוויס, אני רוצה גם להחצין את ה-WSDL שלו, אוקיי? Okay? בעצם הייתי רוצה להחצין את ה-WSDL בצורה כזאת שיהיה לי את הסרוויס, ואז תחת כתובת מאוד דומה, אם אתם זוכרים ב-ASMX היה סימן שאלה wsdl אוקיי? Okay? וכשאני אוכל לעשות את זה אני צריך פשוט להגדיר את הכתובת הזאת בתור base address. אז אני פשוט לוקח את הכתובת הזאתי ומעביר אותה לכאן, אוקיי? Okay. ומה שקורה זה מהרגע שיש לי base address, הכתובת של הסרוויס שלי זה הכתובת של ה-base address עם מה שאני שם פה. ואם אני שם פה כלום אז זה בעצם זה הכתובת של הסרוויס שלי. אוקיי? Okay, זה סתם כזה להוציא את הכתובת החוצה כדי שיהיה לנו נוח. אז זה בעצם הקונפיגורציה של הסרוויס. זהו, בואו נריץ את זה. שים את זה בתור הסטארט-אפ פרויקט. נעשה F5. ואפשר לראות שהצלחנו להריץ את הסרוויס, סרוויס is up. אוקיי, עכשיו, בואו ניקח את הכתובת שרשמנו בקונפיגורציה ונגלוש אליה. אוקיי, ונראה מה אנחנו מקבלים. אז, שימו לב, גם קיבלנו פה איזה מין מסך כזה דומה ל-ASMX. אפשר לראות פה כל מיני דברים, אבל שימו לב Meta Data Publishing for this Service is currently Disabled. מה שקורה מסיבות של אבטחה, בדפולט, אם אנחנו מרימים WCF Service, אנחנו לא חושפים איתו לא חושפים איתו את ה-WSDL. אם ב-ASMX היה לנו כזה את הלינק הנחמד הזה שראינו, היינו לוחצים עליו ומקבלים את ה-WSDL, בדפולט ב-WCF זה לא קורה. אוקיי, אם אנחנו רוצים לאפשר את זה, אז מה שמאפשרים לנו פה ממש כותבים לנו. צריך להוסיף פה איזשהו קטע לקונפיגורציה, אוקיי, ל-Beהייבר, אז בואו רגע נחזור פה לקונפיגורציה, ונוסיף את הקטע הזה, אוקיי, וצריך, ואם אה, יש לנו פה את ה-Beהייבר עם השם הזה, אוקיי, שזה כמו מין כזה רפרנס ל-Beהייבר, זה כזה מה שאומר שאנחנו רוצים להשתמש ב-Beהייבר הזה, אנחנו צריכים לחבר אותו לסרוויס שלנו, ולכן פה ב behavior קונפיגוריישן לתת את הדבר הזה, אוקיי, בואו נעשה רגע Enter שזה ייכנס לי באותו... מסך, אפילו נעשה פול סקרין כדי לסגור את השאר, אוקיי? אז שימו לב, אנחנו אומרים בסרוויס שיש לנו ב-Behavior Configration את ההתנהגות הזאת, ומה ההתנהגות הזאתי? בסרוויס מטה דאטה, שזה WSDL, אנחנו מאפשרים ב-HDP לגשת ל-WSDL שלנו, אוקיי? שזה, אפשר להחליף את כל זה ב-WSDL שווה ל-True, אוקיי? במובן מסוים. אז עכשיו כשאפשרנו את זה, בואו נסגור רגע את החלונית שפתחנו, ובואו נריץ את זה שוב פעם. ונעשה f5 ושימו לב הפעם זה כבר שונה אוקיי ואנחנו יכולים לראות פה גם סימן שאלה wsdl ואפשר לראות פה באמת את ה-wsdl של הסרוויס שלנו אוקיי אולי אפילו עדיף שאני אוריד את ה-slash ואז יראה אפילו יותר ברור אוקיי אם נגלוש רגע אם נגלוש לכתובת הזאתי ונלחץ פה, אז אפשר לראות שכמו ב-ASMX יש לנו סימן שאלה WSDL. טוב, אז זה הדוגמה שלנו של צד הסרוויס. עכשיו אנחנו רוצים את הצד של הקליינט, okay? אז בואו רגע נסגור את זה, ונסגור את כל שאר החלונות כדי לא להתבלבל. אז מה אנחנו רוצים לעשות בצד הקליינט? אנחנו מוסיפים פרויקט חדש, גם הוא יהיה קונסול אפליקיישן, נקרא לזה מובי סלקטור. WCF client, וגם אותו נבנה צעד צעד בלי ויזרדים ובלי שום דבר כזה או אחר. אז אמרנו קודם כל שהקליינט והסרוויס צריכים eh, להסכים אמרנו address ביינג וקונטרקט אז בואו רגע נתחיל מהקונטרקט וניקח את החוזה הזה אוקיי okay, את האינטרפייס הזה את החוזה שהגדרנו בצד סרוויס ופשוט נעתיק אותו לקליינט אוקיי okay? שימו לב אגב שהרישארפר כבר מסמן באדום שהוא לא מבין מה זה האטריביוטים האלה בגלל שהדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות ושכחנו לעשות את זה זה להוסיף רפרנס ל-DLL שמאפשר בעצם לדבר ב-WCF שזה service model, אוקיי? Okay? ואז אנחנו יכולים בעצם לעשות using ולראות את האטריביוטים האלה כמו שצריך. אז הקליינט מכיר את החוזה הזה ועכשיו מה שאנחנו רוצים זה בעצם לקחת את החוזה הזה ובעזרתו להתחבר לסרוויס שלנו ולצרוך אותו. אוקיי, איך נעשה את זה? אנחנו נעשה using, בתור התחלה כדי שנעבוד מסודר, Channel Factory של iMovie Selector, אוקיי? נקרא לזה Factory וניצור כזה Channel Factory חדש, בואו נקרא לזה uh, Client config, אוקיי? תכף נבין מה זה, זה שהוא uh, מצביע לקונפיגורציה. ונעשה לפקטורי הזה open וclose שלא נשכח אוקיי ובפקטורי הזה אנחנו יכולים לקרוא לאיזושהי מתודה שנקראת create channel אוקיי מה create channel עושה הוא מייצר לנו איזשהו משהו אוקיי הוא פונה לסרוויס שנמצא אי שם אוקיי ברשת שלנו וכשהוא עושה create channel הוא בא ומייצר לנו משהו אוקיי איזשהו מין פרוקסי כזה שאנחנו יכולים איתו לפנות ולעבוד עם הסרוויס שלנו אוקיי, okay, כאילו אנחנו רואים פה משהו שעונה לאינטרפייס, לחוזה שהגדרנו, עכשיו אפשר להשתמש בו. Okay, אז ניקח את המובי סלקטור, נגיד לו choose movie for me, ניתן לו את 2002 ואת וויל סמית, למרות ששוב פעם...